בעזרת השם נעשה ונצליח, היום אנחנו נבוא ונלמד איתכם מחשבה תורנית לגבי המרוץ לנשיאות של ארצות הברית. אם תשאלו, הלו, אתה רב, מה מעניין אותך פוליטיקה? אז כמובן פוליטיקה לא מעניינת, אבל פוליטיקה היא אחת הדרכים לבוא ולהגיע ולגעת בעם. לבוא ולגעת בעם ישראל. ברוכים הבאים למור אבי היקר, שגם בדרך כלל עושה שיעורים, ומולץ להיכנס, להירשם לדף שלו, לערוץ שלו. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם ברפואה שלמה, בשרות טובות, נחת רוח וכל טוב. אנחנו נדבר על המרוץ לנשיאות, ניגע בזה בעזרת השם בנקודה מסוימת. הנקודה הזאת תבוא ותבהיר לנו הרבה חששות. הרבה דברים שיש לפעמים לאנשים, שיש לכל מיני אנשים. מי יהיה הנשיא ארצות הברית? מי יהיה? ג'ו ביידן, דונלד טראמפ, רפובליקנים, דמוקרטים. מי באמת? מי באמת? מי באמת? מי הטוב? מי הטוב? מי הטוב ביותר? ובכן, כדי לדעת מי הטוב ביותר, אף אחד לא יודע משתי סיבות. קודם כל, אף אחד לא מכיר באמת את עמקי המחשבות של כל אחד, ודבר שני, אף אחד לא יודע באמת מה זה טוב. אז לכן, אנחנו כאן איתכם לבוא ולגלות לכם את הסודות שהתורה באה ומגלה לנו לגבי כל הדברים, לגבי כל העניינים. ובעזרת השם, אחרי שאתם תבואו, תדעו איך להסתכל על הדברים הללו בפרופורציה של תורה, במשקפיים של תורה. זה אומר, כל פעם שאתם שומעים משהו בחדשות, שאנשים כבר נמאס להם לשמוע חדשות. למה? מרוב הדברים המלחיצים, כל פעם בחדשות זה חייב להיות מלחיץ. או עוד מתים מקורונה, או מלחמה, או איראן, או זה, עד שסוף סוף יש איזה משהו טוב, שאנשים חושבים שנשיא ארצות הברית הוא טוב, פתאום כבר עכשיו באים להוריד אותו וכו' וכו'. לכן אנחנו כאן איתכם, בואו תעשו כמה רגעים של שיתופים. נקבל בברכה גם את אמי מורתי הרבנית כחלון, שגם הצטרפה אליי לשידור, זה כבוד גדול, שהורי היקרים והחשובים, הרב והרבנית רואים את השיעור הזה, ואת שאר השיעורים, הקדוש ברוך הוא יברך אותם בכל מילי דמיטב. כמובן, בסוף השיעור אנחנו נענה על כל השאלות. השידור חי הזה גם נשלח ומפורסם בטיק טוק של דף שנקרא סיכוי הרבים, גם אחר כך הוא מופץ ונשמר, אם זה ביוטיוב, יש ארגון בעזרת השם ששם יש את כל השיעורים שלנו, אם זה באתר www.בעזרת השם. תרשמו באנגלית, תגלו שם את כל הדברים. יש גם אפליקציה של ארגון בעזרת השם, אז יש הרבה אפשרויות לבוא ולראות את השיעורים שלנו. אבל כאן אנחנו היום נבוא ונדבר על נושא אקטואלי, שבעזרת השם גם מי שירצה לעקוב הזה אחר כך לפי השיעור שנעשה, לפי ההתפתחויות שיהיו. השאלה עכשיו הגואשת והרועשת היא בעצם, הלו, מה יהיה בסוף? הרי אם אנשים מתפלפלים איתך, אם ג'ו ביידן יבחר, אז השמאל שם יעלה, ואז הוא ימנה שופטים של השמאל, ואז אחרי שהוא ימנה את השופטים של השמאל, יהיה בלגן שם, וישלטו במדינה ככה, ויהיה ככה, והסנקציות על איראן ירדו, וכל מה שדונלד טראמפ עשה טוב, והכל ירד. ואז מה קורה מצד שני, אם דונלד טראמפ יעלה, לך תדע באמת אם הוא ימשיך להיות טוב, או שפתאום הוא יכול להפוך את אורו, וכן הלאה וכן הלאה. מה, אז מה קורה? מה קורה? השאלה הזאת היא נשאלת אין ספור פעמים לפני כל מערכת בחירות, ולצערנו לא רק לפני כל מערכת בחירות, אלא לפני כל צעד מסוים שבן אדם עושה בחיים שלו. הוא לא יודע והוא חושש, כן לעשות, כן לקנות את הדירה, לא לקנות את הדירה, לבוא ולעשות, ללכת, לחזור, ימינה, שמאלה. וכל הספקות וכל הבלבולים מכניסים הרבה פעמים את האדם לחרדה, את האדם ללחצים, את האדם לבלבולים, למתח, מה לעשות, כן לעשות, כדאי, לא כדאי. הלו, מוריי ורבותיי, אנחנו הולכים לענות על זה אחת ולתמיד. גם לגבי נשיא ארצות הברית וגם לגבי כל שאר הבעיות בחיים. הרבה אנשים אומרים, לדעתי דונלד טראמפ יהיה טוב. לדעתי ג'ו ביידן יהיה טוב. תלוי אם אתה מהשמאל או מהימין. אנחנו צריכים לדעת, אתם יודעים מי יהיה טוב? מי שיהיה טוב זה מי שיהיה טוב לעם ישראל. זה מה שיהיה טוב. ומי יהיה טוב לעם ישראל? מי שהשם יחליט להטות את ליבו להיות טוב לעם ישראל. כמובן שיש כאלה שהנס צריך להיות הרבה יותר גדול, כי הם נוטים יותר לשמאל, נוטים יותר לטובת אויבי ישראל ועוד. אבל שימו לב, אומר שלמה המלך במשלי בפרק כ"א, פסוק א', פלגי מים לב מלך ביד אדוני על כל אשר יחפוץ יתן. מה הפירוש הזה? מה זה פלגי מים לב מלך ביד השם? על כל אשר יחפוץ יתנו. מה זה פלגי מים? אם אתם שמתם לב פעם, אם הייתם באיזה מקום שאתם, איזה טבע, איזה נהר, אתה רואה
שיש שם פלג מים. מה זה פלג מים? אפשר לבוא ולהטות את הפלג הזה. ימינה, שמאלה, איזה גמיש הפלג הזה. אומר המדרש משלי שם בפרשה כ"א סימן א', רבי ישמעאל אומר פלגי מים ביד השם. מה המים הללו כשאתה נותן בכלי, אתה מטה אותן לכל צד שאתה רוצה? אם תשים את המים בכלי עגול, המים יהפכו לעגולים. בכלי מרובע, המים יהפכו למרובעים, משושים. אז תחליט, מה המים? מה המים הללו כשאתה נותנם בכלי, אתה מטה אותם לכל צד שאתה רוצה? כך כשבשר ודם עולה למלוכה, ליבו נתון ביד הקדוש ברוך הוא. שמעתם? אם זכה העולם, הקדוש ברוך הוא מטה ליבו של מלך לגזרות טובות. אבל אם נתחייב העולם, הקדוש ברוך הוא מטה ליבו לגזרות רעות. וכל גזרה וגזרה שיוצא מפיו אינו יוצא בתחילה, אלא מלפני הקדוש ברוך הוא. ולכך נאמר על כל אשר יחפץ יתנו. זה אומר מוריי ורבותיי, שהשאלה מי יהיה, או מה יהיה, או איך יהיה, תלויה בנו. הקדוש ברוך הוא, אם הוא חס ושלום, רוצה לגזור גזרות על עם ישראל, לעצר לעם ישראל כדי שעם ישראל יפשפשו בתשובה, לבוא ולגרום לעם ישראל לברוח חזרה לאבא שבשמיים, אין לו בעיה. קצת מתח עם איראן, עכשיו כבר אנחנו רואים שאפילו לא מתח עם איראן. קורונה, איזה חיידה קטן שבקושי רואים משביט את כל העולם, למעלה ממיליון מתים. ועכשיו עם כל המתח והלחץ של איראן ועניינים, אדם לא יודע מה יהיה. אז חלק תומכים בזה, חלק תומכים בזה. הלו. אומר המדרש, כמו מים, עד כדי כך, מים. מילאת אותם בכלי עגול, מים עגולים. משולשים. מרובע. מרובעים, משושים. לא משנה איזה סוג כלי, גם אם לקחת את הכלי הכי מעוקל בעולם, כלי שהוא ספרולינה, אם אני לא יודע, ספירלות, מגולגל, אתה מכניס מים, אתה רואה מים עולים יורדים, מה קרה, איך? המים, איך המים מגיעים כל כך הרבה, איך המים גמישים? אותו דבר ככה לב מלך ביד השם. לכן הרבה פעמים אנחנו רואים מלך, או מלך, לאו דווקא מלך, הכוונה שלטון, אחד שכמובן יש מחלוקת הפסקים, האם נשיא ארצות הברית יש לו דין של מלך, האם מברכים עליו שחלק מכבודו לבשר ודם או לא, יש בזה נושא שלם, יש אומרים שרק מלך שיכול להרוג, מצד שני נשיא ארצות הברית יכול להכריז על מלחמה, וזה כמו להרוג, יכול לחון ממוות וכו' וכו', יש איזה עריכות שלמה בפסקים, יש אומרים שיברך בלי שמו מלכות, זה היה הפסק של הרב אלישיב כשהגיע לכאן אז נשיא ארצות הברית וכו'. אבל לא משנה מה התוקף של מלך, אבל הכוונה מישהו שהוא שולט. מישהו שבעצם, זה נראה לפעמים שהעולם כביכול חלילה, אבל לרוב האנשים מחשיבים את זה ככה, שכאילו העולם בידיים שלו, הוא יכול לבוא ולעשות, ואם זה לבוא ולצאת נגד האום, ולעשות דברים טובים, ושלום, ופרס נובל לשלום, הוא יכול, ועוד. אומרת התורה, אומר שלמה המלך, פלגי מים לב מלך ביד השם. אתה חושב שאתה בחרת אותו, ואתה חושב ש... אתה הצבעת, ואתה עשית קמפיין, ותרמת לקמפיין, ועשית סקרים, ומין הצמח, ומין הדומם, ומין החי, ומין המדבר, וכל מיני דברים, הלו. כל הדברים הללו הם דמיונות. באמת, מה שנראה לנו, תשאל, מי יותר טוב, דונלד טראמפ או ג'ו ביידן? חלק יגידו, ג'ו ביידן, מה זאת אומרת? פנים חדשות, טראמפ הרס את ארצות הברית, טראמפ עם השחצנות שלו, וטראמפ, מצד שני יגידו, לא, אבל טראמפ אוהב ישראל, יש לו, הבת שלו התגיירה, יש לו נכד יהודי, והוא הלך לטובת ישראל. נכון, אבל מצד שני, הוא בגללו, לא היה הכרזה על האזור של הירדן, וכל ה... הלו, תשימו לב. גם אם יהיה זיגזוגים, פתאום טראמפ יכול להפך להיות שמאלני יותר משמאלני. פתאום הוא יכול לבוא ולרצות פינויים. הכל תלוי בנו. כמו מים כשאתה נותן בכלי, אתה יכול לבוא ולהטות אותם. עולה יורד המים הללו. ולכן, יבואו בני אדם ויגידו, הלו, מה הקשר שלנו לארצות הברית? מה אכפת לי? למה אני מקבל משכורת? למה אני מקבל משהו? מה התשובה?
המצב שלך, המעשים שלך, המעשים שלך, היום כאן, כאן, בתל אביב, בקריית ביאליק, בראשון לציון, בנתניה, לא משנה איפה, בירושלים. המעשים הללו הם אלו שיכולים לבוא ולעטות הגורל לטוב ולמוטב. הרבה פעמים אנשים נלחצים, בוא נעה, אם הוא יהיה, אתה לא יודע איזה אסון יהיה, המדינה פה טובה, די גלה, בלגן יהיה, והחזירו שטחים, והכל יהיה, אני רוצה להזכיר לכם את התקופה של הפוליטיקה שאהוד ברק היה. אהוד ברק, שלא היה ראש ממשלה מי יודע מה, הסכים לוויתורים מאוד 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 גדולים, עד כדי כך שכבר זהו, כאילו כבר הפלסטינים, כל מה שאתה רוצה קיבלת. ערפאת הגיע עד לשם, בסוף לא הסכים. למה? לב מלאכים, ביד השם. זה אומר, אפילו שהערפאת היה צריך להיות חמור לא להסכים. וברוך השם שלא הסכים. אבל הקדוש ברוך הוא החליט לו, לא מגיע לילדים שלי כזה צער. הקירה של גוש קטיף בסוף במי הגיע? מאריק שרון. אריק שרון, אבי ההתנחלויות, הוא בא ועשה וקדימה ופורצים וכן ולהקים גבעה תחת כל עץ רענן. פתאום מה קרה? תבע משפט. ועם המשפט הזה פינה מאות משפחות. מה המשפט אומר? אומר המשפט, דברים שרואים מכאן לא רואים משם. אם המשפט הזה לצערנו בא וגרם עוול לכל כך הרבה משפחות, לא סתם הרן הרב עובדיה קילל אותו, לא סתם, כל כך הרבה עוול, אבל זה הכל ביד השם, זה הכל במעשינו. אבל מה, אז אם תגידו, אז למה מגיע לו כללה? כיוון שמגלגלים חובה על ידי חייו. אם הקדוש ברוך הוא גלגל את הצער הזה, שבגללך כל כך הרבה משפחות יובדו ויגיעו למצב של איבוד פרנסה, למצב של איבוד רצון לחיות, למצב קשה ונורא, אתה השם. אתה השם! ולכן אם אנחנו נשים לב, אנחנו נראה שהרבה פעמים במשך ההיסטוריה חשבו לפעמים שיש איזה ראש ממשלה טוב ובסוף יתגלה כגרוע. חשבו שיש איזה ראש ממשלה גרוע, בסוף יתברר כטוב. לכן כל המרוץ הנשיאות הזאת, פחות פחות לצפות בכל הוויכוחים, בכל הסקרים, יותר ללכת ולנסות לשנות את המצב מהבית. עוד מעשה טוב שלך יכול לשנות את לב מלך ויד השם. מכאן אני רוצה לדבר על הוויכוח שהיה אתמול. הוויכוח שהיה אתמול בין ג'ו ביידן לדונלד טראמפ, הוויכוח שמיליון, איזה מיליונים? עשרות מיליונים מכל העולם, אם לא מאות מיליונים מכל העולם, באו והסתכלו על נשיא ארצות הברית, הקיים, הנשיא הנוכחי, המכהן, ואחד שמתמודד לנשיא. מה קרה שם? בדרך כלל מקובל, שכשיש איזה ויכוח, כשיש ויכוח נגיד בין עיתונאים, כשיש ויכוח נגיד בין, אתה יודע מה, אפילו חברי כנסת, כשיש ויכוח מסוים, אז יש כמובן צעקות, יש ויכוחים, יש עניינים, ודאי. אבל מישהו יאמין בין נשיא ארצות הברית לאחד שמתיימר להיות נשיא? לגידופים כאחרוני התגרים שיושבים בשוק. אני לא אומר שלא מגיע לכל אחד מהצדדים. הוא יפריע לו, והוא יפריע לו, וכל אחד עם הגאווה שלו, והם לא לומדים הרי מסילת ישרים. הם לא לומדים הרי את המשנה באבות שאומרת וחילופיהם בגולם, שמי שנכנס לתוך דברי חברו הוא גולם. לא לומדים. ולא מצפה מהם את הדבר הזה. אבל מה שכן, כל העולם שנוכח וראה את זה, אמרו שדבר אחד יצא מזה. ביזיון לארצות הברית. למה? אם זה רוסיה, ואם זה צרפת, ואם זה בריטניה, ואם זה סין, לא משנה שרובם ככולם, הם לא כל כך מחבבים את טראמפ. לא משנה. אבל עם כל זה, נגיד בסוגריים, שהברוטליות נבעה שם בכל זיז וזיז. של שתי הצדדים. עכשיו, הרבה אנשים העריצו דונלד טראמפ. הוא עשה באמת דברים טובים לעם ישראל. אבל האם להעריץ אותו בתור בן אדם? חס ושלום. תסתכלו באיזה התנהגות, באיזה ברוטליות. לא נראה לי שאתה היית רוצה להיכניס אותו לאיזה תגרה. לא נראה לי שאתה היית רוצה להיכניס אותו לאיזה ויכוח. ומוריי ורבותיי, כל הדרך ארץ, וכל ההנהגה, וכל הענבה, וכל מה שאנחנו בתור יהודים מחויבים לדבר הזה, הכל אנחנו רואים שברגע אחד קלה ועבד. עכשיו זה מה שאני מייעץ לכם. כשאתם באים ורואים את הוויכוחים הללו, במיוחד אם זה ליד הילדים, מה הילדים לומדים? שלהיות נשיא ארצות הברית צריך להיות וולגרי, צריך להיות גס רוח, צריך לקלל, צריך לגדף, צריך להתפרץ ולתנוג בגסות. זה האנשים שאתה היית רוצה שהבן שלך יהיה כזה?
אתה היית רוצה שהבן או הבת שלך יתנהגו בכזאת צורה? אנשים באים, וכן, ומה אמר לו, ומה ענה לה, והוא אמר לו תשתוק, והוא אמר לו שקרן, והוא אמר לו ככה, והוא גידף אותו, ואתה טיפש, ואתה זה, ואתה זה, הלו. מוריי ורבותיי, אותם, את זה אנחנו צריכים לראות? במקום שנשב על התורה ועל העבודה, נלמד מה זה ענווה, מה זה מידות טובות. במקום זה, איפה אנחנו נמצאים? כל אחד והמחשבה שלו, כן, אני מעריץ אותו, מה זה אתה מעריץ אותו? אתה צריך להעריץ מישהו שיודע להיות בבחינה שחזל באים ואומרים הנעלבים ואינם עולבים. כמובן שבשוק הנעלבים ואינם עולבים פירושו פרייר. כמובן שבשוק אחד שמישהו יורק עליו ואומר לו איזה מילה, והשני זה, כן, אני סולח לך, עוד יותר יעשו לו. בכזה אופן חזל לא דיברה על נעלבים ואינם עולבים, זה בוודאי. אבל אני מדבר באופן כללי. אם אתה בא ואתה מסתכל כל ערב ואתה דן, ותשימו לב, כל התקשורת מדברים על זה וכן וזה וזה וכן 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 וכן. מה זה הוכן הזה? הכן הזה זה אומר, כן, אני מתעניין ואני מעריץ ואני חושב ואני מדבר והוא מכניס לו טוב, הלו. האם עם האנשים כאלה אתה היית רוצה, בוא נקרא לזה ככה, שמישהו יאכיל למשפחה שלך? לא. אבל בתור נשיא יכול להיות שזה טוב. כי אולי זה חלק, איך אומרים, יש משפט שאומר, ברומא תהיה רומאי. אבל הנקודה הזאת בוודאי שאנחנו צריכים להריץ אותם בתור בני אדם, צריכים להכיר טובה. לאלו שבאו ועשו לטובת עם ישראל, וגם זה, להכיר טובה יותר גדולה לקדוש ברוך הוא. למה? כי לב מלך ביד השם, לב מלכים ושרים ביד השם. אם אנחנו לא נדע את הדבר הזה, אם אנחנו לא נבוא ונתבונן בדבר הזה, אם אנחנו לא נתייחס לדבר הזה בתור שזה הקדוש ברוך הוא זה שמנהל את התמונה, הפסדנו כל מרוץ לנשיאות, לא משנה מי ייבחר. לכן, מוריי ורבותיי, זה הנקודה שבאתי להעביר. קודם כל, נקודה ראשונה, הכל בידינו, לפי המעשים שלנו. כל אשר יחפוץ יתנו, פלגי מים כמו פלג מים. ונקודה שנייה, לא להריץ את האנשים האלה כי הם לא מתאימים לנו, לעם ישראל. עכשיו נקודה שלישית שאני רוצה לבוא ולדבר, זה בעצם בנבואה העתידה. בנבואה העתידה, שמה שבאו חז"ל ואמרו, שהקדוש ברוך הוא מעמיד להם מלך קשה כאמן, ומיד הם עושים תשובה, אם זה בגמרא בסנהדרין, דף צדיק זין עמוד ב', אם זה בירושלמי, בתענית בפרק א' הלכה א', אני רוצה אבל לבוא וללמוד איתכם ביחד את דברי האור החיים הקדוש בפרשת ויחי, פרק ממתת, פסוק י' א'. שם האור החיים הקדוש מדבר דברי נבואה, כביכול דברי נבואה, הוא לא היה נביא, אבל ברוח קודשו. ובדם הנביאים תשתה חמר, ובדם הנביאים, נתכוון לומר כי אם יגיע זמן הגאולה, ולא יימצא יין, פירוש שאין בנו תורה, אין תורה, חסר תורה, תהיה הגאולה באמצעות עול ותוקף הגלות. אומר האור החיים הקדוש, אם יגיע את הגאולה, ולא יהיה, לא יזוז, לא יזוזו, לא יהיה הרבה תורה, אשר יצירון האומות לישראל, כי כשיגיע קץ הנחתם ולא יהיה בישראל זכות לגואלם, יעמיד להם מלך קשה כאמן, והוא אומרו בדם הנביאים, כי באמצעות הייסורים יזדקחו הנפשות, והתבררו ניצוצי הקדושה כדרך שהתבררו באמצעות בחינת התורה. אלא שזו מלאכתו נאה וזו מלאכתו בלתי נאה. פירוש, אומר האור החיים הקדוש, איך התבררו הניצוצים לפני בוא את הגאולה? או תורה והרבה תורה, שנצליח לברר את הניצוצים, את ניצוצות הקדושה שנמצאים בתומה על ידי תורה ועמל והלכה ועומק העיון ועוד שעס ועוד אף גמרא ועוד תורה ועוד תורה, או ייסורים. או זה או זה. מה זה הוא בדם ענבים ואומרו ענבים כי באמצעות הייסורים תיגמר הכנתה? כגמר בישול פרי הגפן שהם ענבים. מוריי ורבותיי, אתם צריכים לדעת את הנקודה הזאת. המצב תלוי בנו אם נרבה תורה או לא נרבה תורה. עכשיו עם כל הקורונה, לצערנו אנשים מרשים, מגדילים את החבילה של הכבלים שלהם. כן, לראות גם את הערוץ הזה, נשים ערוץ ערבי, אבל אתה לא יודע ערבית, לא נורא, גם בריטי. מה אתה רואה שם? כל היום, פריצות, זימה, ניאוף, כפירה, מינות, אפיקורסות, מה הראש שלך כל הזמן? במקום זה תשב תלמד תורה, יש שיעורים, אתה מתקשר, דף היומי, פורטל של דף היומי. יש שיעורים עם זה בטלפון, יש לך ביוטיוב, יש לך בפייסבוק. אם זה השידור חי שאנחנו עושים כל ערב, בסביבות השעה 10, 10 וחצי. אפשר לבוא ולשאול כל שאלה. אפשר לשלוח מיילים עם שאלות. לבוא וללמוד, תעשיר את הידע שלך בתורה. לך תדע אם אתה לא גורם את הקירוב של הגאולה. אם את לא גורם את הקירוב של הגאולה, שאת שולחת את בעלך ללמוד תורה, שאת מעודדת את אחיך, את אבא שלך, ללכת לשיעור תורה. אבא, תלך לשמוע לשיעור תורה, אני אסדר לך פה את הבית. אל תדאג, אבא, לך לשיעור תורה, אבל שיעור תורה רציני. אבא, כנס לחדר, קח ספר, תלמד, אני אסדר לך את הבית.
כל אחד שעושה את זה אשריה ואשרי חלקאים מקרבת את הגאולה הפרטית והכללית. וזו הנקודה שאנחנו צריכים לדעת בכל העניינים הללו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא השם עוז לעמו ייתן, השם מברך את עמו בשלום. שאלות בבקשה. לגבי השאלה כאן של ענייני בגידות, שאלות כאלו אנחנו לא דנים בפורום הזה, אפשר לפנות אליי בפרטי, אבל אם השאלה היא בדיוק כמו שבאתם וכתבתם, אז אפשר לסדר שם עניינים של שלום בית, פשוט תפנו בפרטי. אנחנו כאן נתחיל לעבור על השאלות ששולחים לנו מכל הכיוונים, גם בכל המקומות שאנחנו מקבלים את השידור שלהם. ובכן, בואו נקרא את השאלות. ובכן, שאלה, מה היחס שלך לגבי נשים? אף על פי שזה לא קשור, קודם כל אנחנו עשינו שיעור תורה נפרד לגבי היחס של נשים בתורה. צערנו, הרבה נשים חושבות שהיחס של נשים זה שהאישה כל היום תעבוד ותשטוף ותעשה ספונג'ה ולא תתערב בשום דבר ושתשתוק. אז אם אנחנו דיברנו על תהליך הגאולה, חז"ל אמרו במדרש, בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו ובזכותם עתידים להיגאל. זאת אומרת, אם אישה יש לה איזה זכות אגדית, בוא נקרא לזה ככה, בצורה הזאת, זכות אגדית, באחד הדברים הכי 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 משמעותיים וגדולים של עם ישראל, זה הדבר הזה. היא יכולה להיות שותפה בגאולת ישראל. מה זה היא שותפה? רק הנשים, בזכות הנשים, לא כתוב בזכות הגברים. בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו, בזכותם עתידים להיגאל. ככה שמישהו יכול לא לבוא ולהתייחס לאישה בצורה טובה ובצורה ראויה, בתור מלכת הבית, בתור עקרת הבית. הגמרא אומרת במסכת שבת, בדף קי"ח, אמר רבי יוסי, מעולם לא קראתי לאשתי אשתי, אלא לאשתי ביתי. האישה היא הבית שלי. מה זה הבית? כל הנהלת הבית היא. היא הבוסית, היא שרת החוץ, היא שרת האוצר, מה שהיא רוצה. היא קונה. הרבה אנשים מחביאים את הכרטיס אשראי מהנשים שלהם, מכל מיני סיבות. אבל רק שתדע, בדרך כלל עם אישה נורמלית שיודעת, שמחושבת, אסור לעשות לה ככה. למה? כיוון שהיא נמצאת במצב כזה שהיא מרגישה כל הזמן חסרה. תמיד היא מבקשת משהו, תיתן יותר. אל תחסיר מאשתך. אם חלילה תחסיר מאשתך, זה יכול להביא עניות. הגמרא אומרת, הוקירו לנשייכו כאחי דתתעטרו. תבואו ותשפיעו על הנשים שלכם כדי שתהיו עשירים. לכן, אם אתה תבוא ותדאג לאשתך ותכבד את אשתך, הוקירו לנשייכו, אתה תהיה עשיר. מישהו רוצה, יש מישהו שלא רוצה להיות עשיר, במיוחד בתקופה הזאת, עם כל הפחד, עם כל הבלגנים, עם כל החששות. לכן היחס של התורה הוא יחס מאוד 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 חיובי לנשים, עד כדי כך שאין דת ואין אומה ולשון שמכבדת את הנשים כמו הדת היהודית האמיתית האורתודוקסית, לא רפורמית, שמנסים לעשות כאילו שוויון ובעצם מבזים את הנשים, לא קונסרבטיבים, לא נצרות, לא כלום, אך ורק הדת היהדות. אפשר לבוא ולשמוע את השיעורים שלנו שעשינו על זה, על הנשים, על הפמיניסטיות ועוד ועוד ועוד, אפשר לבוא ולשמוע, ובעזרת השם שם תהיה התשובה המלאה. שאלות נוספות בבקשה. מה הטעם ומה הסיבה שרבנים משמיטים בפרסומות את הנשים? ובכן, זו שאלה מאוד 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 בסיסית ביחס מה הערך לאישה. האם הערך לאישה פירושה לבוא ולעשות מהאישה דוגמנית? זה אומר לבוא ושהיא תופיע בכל מקום ותחת כל עץ רענן, שתבוא ותופיע כמה שיותר ושכמה יותר גברים יחשבו עליה. ויש באמת גם נקודה אחת מאוד מאוד בעייתית. הרבה נשים חושבות שהן צריכים להיות צנועות בגלל הגברים. לא רק, גם. ונסביר. התורה כותבת ולא יראה בך עבד דבר ושב מאחריך. היא מדברת גם על צניעות של גברים, לא רק על צניעות של נשים.
צניעות זה פן כללי, זה לא רק בדיבור, לא רק במעשה, לא רק בלבוש, אלא זה גם בהנהגה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה אתכם צנועים ושמורים. אין הברכה שורה אלא בדבר הסמוי מן העין, אם זה בין באישה, בין בילדים, בין בכל דבר אחר. לא לבוא ולפרסם ולגלות את כל הדברים שקורה בתוך הבית, לפרסם החוצה. וההנהגה הזאת היא ההנהגה הצנועות שהקדוש ברוך הוא אוהב. כמובן גם בלבוש, אבל זה לא רק בגלל הגברים. הגברים זה נושא אחר. עם הגברים זה עניין אחר. שאישה שהולכת יכולה להכשיל גברים, הגברים באמת חוטאים בזה שהם מסתכלים, אבל האישה מחטיאה. אז לכן זה סיפור אחר. זה הסיבה שהרבה רבנים מצנזרים פרסומות של נשים, למה שהאישה הזאת יכולה חלילה לבוא ולהגיע לידי תקלה. אפילו אם היא צנועה, לא רק אם היא לא צנועה, אפילו אם היא צנועה, בשביל מה? חזל אמרו, כל כבודה בת מלך פנימה, ממשבצות זהב לבושה, אשתך כגפן פוריה בירקתי ביתך. היום המושגים הללו נראים פרימיטיביים. מה, אישה רק בבית? זה לא אישה רק בבית בגלל שהיא צריכה שטיפה וכלים וכל הבלגן. לא, מה פתאום? אם אשתך קשה לה, תביא לה עוזרת. אל תתקמצן. תביא לה עוזרת שתעשה. אספר לכם סיפור. חכם בן ציון, הרב בן ציון אבא שאול, היה לו אברך כולל שכל יום שישי היה מאחר. היה לו כולל יום שישי שהיה נותן בזה משכורת כאילו הוא אברך. חודש שלם. שאלו את הרב בן ציון, הראש כולל שם, שהוא מינה רק, מה לעשות? איך להעניש אותו? שלא יאחר, כל יום שישי מאחר, כל הכולל הוא 4 שעות, הוא מאחר שעה. אמר, תשאלו אותו, למה הוא מאחר? שאלו אותו, אמר, אני צריך לעזור לאשתי. אמר להם, אם ככה, תכפילו לו את המשכורת, ובזה יביא עוזרת, יעזור לאשתו, והוא יוכל לבוא לכולל. הבנתם מה זה דעת תורה? לכן אם אשתך קשה לה, לא להתקמצן, לתת ולתת ולשפיע. אבל כלפי הנראות של אישה בחוץ, על פי תורה, על פי חזל, כמה שפחות. כמה שפחות. מה שלא צריך, לא יוצאים. במיוחד עכשיו אם זה בעת המגפה, בשעת מגפה, כנס רגליך, ככה אומרת הגמרא בבבא קמא בדף סמך. לכן, אנחנו ממליצים בכל מצב להיות נורמלי. מה שצריך, אישה יכולה לצאת ולקנות וללכת, היא לא תהיה פרושה ושמורה. מדברת עם קרובי משפחה, עם כולם ביחד, הנהגת כל אדם. לא להיות קיצוני. אבל צריך לדעת ולבוא ולשמור ולהיזהר. אבל אין ספק, בזה שלא מראים פרסומות של נשים, זה הפוך. מראים שאנשים הם לא פרסומת שמוכרת. היום לצערנו, אדם רוצה למכור טוש. טושים! יש לו טוש, יש לו בטריה, הוא חייב לדחוף בחורה, כי הוא יודע, כי אם לא, הוא לא ימכור את המוצר. איזה טיפשות זאת? לוקחים נשים, מוכרים את הגוף שלהם, במראה, במחשבה, בדיבור, בריח, לא משנה במה, כדי שאנשים יבואו ויקנו. אתם מבינים מה עשו ממכם ציבור אנשים? לכן לא להיות טיפשים, זה לא דבר מכובד. שאלות נוספות, בבקשה. ובכן מוריי ורבותיי, אנחנו נבוא ונסיים כאן את השיעור. אנחנו נמשיך עוד את השאלות ותשובות בטיק טוק, כיוון שזה שאלות שלא כל כך קשורות לנושא. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם בשורות טובות, נחת ושלווה וברכה והצלחה. בשם השם נעשה ונצליח. שלום וברכה, צופים יקרים, יש לארגון בעזרת השם בשורות טובות, בשורות משמחות, אפליקציה חדשה, הרבה יותר זריזה, הרבה יותר קל לראות את השיעורים הקדושים של הרב אפרים כחלון, הרב ירון ראובן, הרב חיים כחלון, ועם הרבה חומר, הרבה קידוש השם, וחוץ מזה יש גם אפשרות לזכות את הרבים דרך האפליקציה עצמה, ללחוץ על שר. גם יש מקום בשביל שאלות ותשובות שיכולים לשאול דרך האפליקציה ולקבל תשובה דרך האפליקציה מהרבנים עצמם, ואפשר לתרום, אפשר לזכות הרבים הרבה דרכים, בעזרת השם, תהנו מהאפליקציה ותזכו למצוות. כל טוב, ברכה והצלחה.